אוקיי, ברוכים הבאים, ברוכים השבים. ברוכים השבים. למרות שאתם כבר הגעתם לפרק השני, עברו רק כמה שניות מאז שהפרק הראשון נגמר בשבילנו. למה אתה מגלה להם את הסודות שלנו? מה תעשה למחרת? אתה מגלה להם את הסודות שלנו. יש כאן חיים אם אתה רוצה, יש כאן חיים אם אתה רוצה. חיים? איזה מין יהודי אתה? אני צריך חיים. כאן! איפה? בזמן שאתה נעלמת, אתה רגע לקחת אותם. הנה. בזמן שאתה נעלמת, בזמן שאסף נעלם, אני נלחמתי ברון, ורון כן, הוא עבד עליי. ברוב טמטומו הסכים, למרות שיכולתי להרוג אותו בשתי מכות. אוקיי, אז בוא נלך צריך לחכות שהוא יתקין את הזה, אז בואו. חברים, אתם עומדים שמה? כן, שכחתי. foreshadowing bitches. שזה שם נוף כל כך יפה. רגע, אתה מחזיק שיפט או שאתה פשוט לוחץ פעם אחת? כי אפשר ללחוץ רק פעם אחת. מה אכפת לך מה אני עושה במקלדת שלי? לא יודע! אולי אתה אונס אותו בלילה? טוב, למה? זה שלי ושלה. ייי, too fast travel destinations. ייי! יאללה, תשאל אותו. ייי, עוד כסף. קיבלנו שילד, אבל אנחנו לא רמה 3. בעצם אנחנו רמה 3, ייי, קיבלנו שילד. רגע, איפה קיבלנו שילד? קיבלנו שילד. אני לא קיבלתי שילד. תחפש באינבנטורי. לא אכפת לי ממה שהוא אומר. רגע, מה זה? Special Edition Forgotten. אני צריך רמה 3. Assassin Head Customization. כולם כאן רמה 3, חוץ ממני. אתה... Helmet, Data Recording. אולי בגלל שקיבלתי XP בגלל הדול. יאללה, שילד. או, זה כאילו הסיפור רקע של... רגע, זה מראה שיש לי שילד עכשיו? יאב. כן, אבל זה הסיפור רקע של זירו. אוקיי, רק הדמודויות TLC לא קיבלו כאלה. ייי, אין לנו סיפורי רגע, אנחנו מסתוריים. טוב, יש כאילו, אבל הם רק באינטרנט. אני לא מקשיב אפילו. פור שמק. בקיצור, כל העניין הזה שזירו נמצא כאן בגלל שהוא חיפש אתגר. את מה זה? אוקיי, אל תדברו עם... בגלל שהוא חיפש אתגר, אוקיי. אל מי תדברו עם... אתגר. מי זה? אתגר. אתגר. נו, הכיתה הזאתי. יופי, אוקיי. אל תדברו עם קלאפצ'אפ, אל תדברו איתו. אני מדבר איתו. סימה שלך, לא! אנחנו צריכים לעשות סייד קווסט קודם. לא נורא, זה טוב, נקבל כסף. לא, חייבים סייד קווסט. יופי, כסף. טוב, בוא נתעלם ממנו ונעשה את הסייד קווסט, צריך לפנות את ה... זה. No. בואו אחריי. הוא אמר let's go this way. בגלל שהסף היה מטומטם. די, תמשיך. כמו שאמרנו, כולנו פשוט הלכנו, הצטופפנו איתו, זה לא היה טוב. אאוץ'. ייי. שודי טיים! דאמת. שודי! יופי, רווייב. רגע, כולם? אני פה. Here's שודי! יאללה, אני... מילי, קדימה. מילא ביץ', מילא, כולם גנבן יולם. לססל הסף, זו הפעם השנייה. אבל עדיין, צרדתי בפעם הראשונה לבד, הרגתי מישהו. For fuck's sake. אני לא מתתי. אני עדיין לא מתתי, חוץ מהדול. אני לא מתתי. זה אתה משהו מתת בדול. מתת בדול. נו, זה לא נחשב. זה נחשב. זה לא. אצלי זה לא נחשב כי אני היחיד שנכנס פה בשפצות האלה. אוקיי, יש את הקורחונים שאפשר להרוס, שכחתי. יש לנו את האזור השני לפנות. בוא אחריי. צריך לא הבנתי, להרוס כאילו, להרוג בולים? לא, צריך פשוט... כן, תראה איך קוראים למשימה, This town ain't big enough for the both of us. שיט! אין פול דמג'. רגע, אני רוצה לפנות גם בלייד. תראה, אפשר להרוג אותם במכה. אני רוצה נשק. שיט, יש כאן כוורת של בולימון. אני יודע, כי צריך לפנות אותם. זה נראה לי הסיבה שצריך לפנות אותם. רגע, מי עשה צ'אלנג' לדול? לא יודע, אני לא עשיתי. אוקיי, אני מרביץ להם כל הזמן. יאללה, תעשו דול. אני בדול? לא יודע. אני בדול איתך. פיץ', אין לך שילד. שם. זה מנאייק, יצאת. תיכנס לאינבנטורי, אתה יכול להשתמש בשילד. יופי, זה מעניין. תודה. אתה יכול להשמיד אותך. דיסטרוי, אוקיי, what קיל. now? יש עוד משימה בשבילו. אני דליי! what now? צריך אלף. אני דחר. I will survive. רגע, תעניין, אוקיי.
אני לא יודע איפה הוא נמצא, מה זה צרני? אני יודע איפה הוא נמצא, בדיוק איפה שהשארנו אותו. אוקיי, יצאתי. מה קרה פה? חכה רגע. אתה שואל אותי? לא משנה, לא יודע. הוא נותן לך אקדח חדש, הוא נותן לך אקדח חדש. תסתכלו, יש לנו אסולט רייפל חדש. רגע, אבל איזה... אני לא קיבלתי. אוקיי. יש לו כוונת, אבל אני שונא את זה. יופי, לקחתם את ה... רגע, אז עושים את זה עם השילד עכשיו, או עושים את ה... פורלורן רייפל, מעולה, יש סולט רייפל חדש. כן, אבל יש פה כוונת, אני שונא את זה. אני אוהב כוונת. לכם אין כוונת. לי יש כוונת. לי אין כוונת. אני שונא עם כוונת. וואי, לא, אני אוהב עם כוונת, זה טוב. לי אין כוונת, אני חושב. כי זה למרחקים כאלה. לא, בשבילי זה מעצבן, אבל אוקיי. קלאפצ'ופ כל הדרך שמה. היי קלאפי. הוא חיכה לנו? כן, אוקיי, בוא נלך, כן, הוא חיכה לנו כי אסף הפעיל את המשימה סטורי שוב. ביקשתי ממך לא לעשות את זה כדי שנוכל להשלים. לא, דיברתי איתו! מי לקח את זה מהלוקר הקטן? זה לא הייתי אני הפעם. מה זה משנה? הכסף משותף. זה לא הייתי אני הפעם. כן. השער לא פתוח. איפה אני רואה כמה כסף יש לי? תנו לי, השער לא פתוח. 253 כסף. תנו לי לסדר. לכולכם יש 253? רגע, אמור לכם להיות לכם עוד כסף עכשיו. כן. 255. כן. 365, לא? יש לכם חיים או משהו? לתת לי... רגע, תשמעו מה הוא אומר. אל תקרא לי באדי, מי חבר שלך? תשתוק. בוא'נה ילד. מה יש לך מהמשפט הזה? לא יודע, זה נתקע לי בראש. אתם... בנדיטס. He bought a pony made of diamonds because it's rich. אתה יודע, בהרחבה מסוימת אתה תראה את הפוני הזה. הוא חי? כן. כאילו, הוא חושב בהתחלה שהוא לא חי, ופתאום הוא קולט שהוא חי, אז הוא כזה... כזה בצת עליין, פאק, אני מת. אבל שום דבר לא תקף אותה, הנה. חבר'ה, אני מת. ליבה. שיט, פוטטו, אתה הסיכוי היחיד רגע. get a kill. פוטטו, you're only hope. איך יש לי 20% חיים? רון, אתה התקווה היחידה שלנו עכשיו. לא, עכשיו אני גם. רון, תעשה לי ריבייב! נו! אני בא שלך ריבייב. הרגתי, יאללה. לא! איפה לא הוא? רציתי להיות... הוא מת על ידך, אתה יודע, כאילו עשית לו ריבייב. כן, אתה... אני אחשוב כל הדרך שמה, תודה חבר'ה. לא נורא. אני בדיוק באתי את עכשיו אתה לא תקבל את כל הדברים בקופסאות. אתה קולט שנגיד חלק מהכסף שלנו ירד בגלל לא נדבר על הקשר. מה, רגע, מה? הכסף שלנו יורד בגלל שמישהו מת. אוקיי. תודה רבה לך. אוקיי, don't kill me. אני אהרוג אותך, בוא הנה. לא רציתי דול. ילד בוא הנה. אתה לא משתמש במשפט הזה. בוא אני אתפרק עליך. זה לא נשמע טוב. רגע, בוא נעשה קודם את הסייד קווסט, יש שם סייד קווסט. use the elevator. רגע, יש עוד קווסט כאן. מה? what the fuck? יש כאן עוד קווסט. איפה? מה זה? הסימן שאלה, צהוב. הקריאה, סליחה. אוקיי. מקבלים על זה אקדח. אני זוכר את המשימה הזאת, בוא אחריי. מה קרה לעין שלו? אני זוכר את המשימה. מה קרה לעין שלו? הוא יגיב על זה. יגיבו על זה בהמשך. תקשיבו למה שהיא אומרת. לא הבנתי, מה הקטע? הם בעצם הרכבת של המורדים נגד ג'ק. וג'ק, כאילו, והיא המנהיגה של ה... ובעצם ג'ק תוקף אותם. כן, ג'ק תוקף אותם עכשיו. אני זוכר שיש כאן. תשברו את המנעול, שברתי את המנעול. יופי, מה יש כאן? Nobody move! אני לא יכול להיכנס. אתה לא אמור להיכנס. אוף. רגע, אבל איך קוראים לו? ווילהם? לא קוראים לו, הגמד. סלבדור יכול להיכנס? מה זאת אומרת סלבדור? נו, זה עם הגוף הזה. לא, הוא לא יכול! הוא גמד אבל. אתה גזעני. ואתה לא חכם. שני כל הדרך שמה. יש עוד. לא נשמע טוב, אני שומע את הקפיצות שלכם. אני שומע את הנשימות שלי. מתישהו אם תרוצו הרבה, הדמות שלכם תתחיל לעשות... נו, איך אני מטפס עכשיו? אצל סלבדור זה הכי מלחיץ, כי הוא נשמע כמו אנס שם, הוא כזה... פארקור. השגתי את זה, זה כבר לא משנה. השגתי את זה.
הנה, היא מסבירה עכשיו. תראו, I'm Batman. היא מסבירה, רגע, היא מסבירה מה קרה. אתה יודע, יש את הדברים האלה ברקע שהם כמו מטלפים, אז זה מלחיץ. וואי, זה מעצבן רגע, ככה. הוא באמת בטמן. אם אתה רגע, יודע עליהם, בוא נראה עליהם. תשמעו. הם מביאים אחלה כסף. בקיצור, הוא הרג את הזאתי. הנה, אני משכתי אותו. אוי יופי, הם באים. זה האמת, אני שונא את העטלפים האלה. אני אוהב, הם מביאים כסף. אתה יודע מה מצחיק? אתה לא צריך לבזבז אפילו, אתה לא צריך לבזבז תחמושת עליהם. איך שהם מגיעים אליך אתה פשוט לוחץ וי פעם אחת והם מתים. כן, הם אפילו מתפוצצים. והאחרון, פאק, רק מגיעים אליי. אוקיי. אני שונא רקס. סתם לא, אני לא יכול. הם מביאים תחמושת והכל, בגלל זה הם טובים. He was like... What the fuck? זה מה שהוא אומר. כאילו הוא ירה בה והראש שלי לא. פוצץ. למה זימנת אותם? אמרת שאתה בטמן נוסף. סליחה. level up, bitches! לפחות הוא לא אמר שהוא רקמן. level up, תודה. יש דמות שקוראים לו רקמן. שאתה What? צריך להילחם. כן, ואז אתה מקבל את הגנרנד, שזה כמו בדרן. חשבתי שהמצאתי את זה עכשיו, כאילו, לא יודע. לא, כאילו, באמת יש רקמן. מה, הוא גיבור על או משהו? לא, אבל יש לו תחפושת של בטמן. של רקמן. אם אתה רוצה להיכנס לפרטים. אני רוצה להיכנס לפרטים. אוקיי, כולכם קיבלתם אקדח. הוא? אקדח. rewards, או זה או זה. 19, ברור שזה. או יש לייזר על שלי. דיספר TMP הרי יותר טוב. יש לייזר על שלי. אבל הלדר ריבולבר עדיין יותר טוב. תזדיין. חוץ מהמגזין סייז. אז עוד לסייד קווסט ביצ'ז, כמה דקות עברו? הם עברו 11 דקות. 12 דקות. אוקיי. בוא נעשה את הסייד הם קווסט. סבלו כבר מספיק זמן. סתם לא, לא. הם יסבלו עוד יותר. הם לא סבלו מספיק. היי חבר'ה, לא שמעתי שנכנסתם. לא אכפת לנו. אתם יודעים שיואב בחורה במשחק. בגלל שאני היחידי שמוסמך כאן עם ציצים, בואו אחריי. סליחה לכל הבחורות שצופות בפרק הזה, אבל בואו נודה בזה. אין כאן בחורות. אין כאן בחורות. אל תפתח ציפיות, יאב. Girls don't play video games. ברגע שהם ישמעו את חייו הם יברחו מפה. היי, חבר שלך, הרגנו עכשיו סייקו. כן. לא, סייקו מידג'ט. לא סתם סייקו, סייקו מידג'ט. How could you? וואו, האקדחים של ולאדוף ממש טובים. של מה? האקדחים של מי? ולאדוף, זו החברה כזאת. נו, האקדח שיש לי עכשיו. ולאדוף. אז אתה מבין במותגים? לא, הם כמו מיני משין גאנס. מישהו מבין במותגים? כן, אני מבין במותגים של האקדח. רגע, תשמעו מה הוא אומר, אוי נו. למה אנחנו צריכים להשתמש באלווייטור? כי זה אלווייטור, זה לנוחות. להשיג שילד יותר טוב, אני יודע איפה יש. אז בגלל זה הסיבה? כן, קלאפטראפ ניסה לדפוק את המתג. רגע, חכו לי. נחכה לך מחר. אני לא. בוא ילד. הלו. רגע, אתם כבר התחלתם להרוג? יפ. I like killing. אבל הם מורדרס, לא אתה. God damn it, potato. אני לא יכול לעשות קראוץ' ואז פשוט. הנה, יש יותר מקום אחר. רגע, איך אבל מנטרלים את החשמל? אני יודע איך, פשוט תחפו עליי. ניטרלתי, יריתי בקצת. זה אקספלוסיב, חשבתי שזה משהו. מה ירית ומה? מעולה! קיבלת נשקים. אני לקחתי את כל הנשקים האלה. לא, זה מתחלק. מה זה, גם קיבלתם את האקדח המתפוצץ? כן. הנה, לקחתי את הפאוור פיוז, קדימה. טוב, אני אמכור. אוקיי, אני מקווה שזה יהיה בסדר אם אנחנו נמכור כמה אקדחים. נמכור? אנחנו נמכור, כן, כדי להשיג יותר כסף. אז... יש שעוד מישהו ימות, כמו זה בסדר לי לדעת בהשם. רגע, אבל הרגת עכשיו פת, לא? אוי, יש מישהו על הגג! איפה שמת לב? אני שונא אותו. מה, הוא סייקו? לא, הוא לא סייקו.
איפה? אז רגע, שהוא יבוא, נו יאללה. קומט מי לא, הוא בו. לא... או let's- פאק, let's- בולימונג come בהם. back. מה? למה אני לא זוכר אותם? לא You're יודע, not supposed to be in here. הצבענו עכשיו בולימונגס מתברר. הנה מורוזר. kill all the things! אתה פשוט kill באת all אליהם the כזה. things. What up bro? What up bro? What up bro? What משהו up כזה. bro? What up? What up bro? מה? אני לא יכול לעשות את זה. כולם מילי. פאק. רגע, נכון נפל עליי. או שיט. צריך להתקדם לשם. אוי לא, לעשות סל, היה לך עבודה אחת. You had one job. או שיט. אני יורה עליו, אני יורה עליו, אני יורה עליו, אני יורה עליו. הרגתי אותו. לא, אני הרגתי. אני עזרתי לך. כן, בטח. הממר לא, כדי שהוא יחזור לחיים. אאו. אתם לא נוטשים אותי עוד פעם. Don't worry, be happy. second wind. מה? אתה מתכוון אפילו לא- second wave, כן? Help me. לא, second wind. כל פעם שאתה נגיד הורג מישהו שאתה במצב של fight for your life. Oh my god, are you shitting me? שיט, מישהו יעשה לי revive. או שפשוט תהרגו אותם. אני מנסה. יכול- פשוט תהרגו. תודה. נו מה? For fuck's sake, נו יאללה יאב. יופי. אי, או אני- פאק. אני מנסה להחיות, אני לחצתי אי, מה זה הפלשט הזה? זה לא עשית יודעים עד מה? הסוף. יאללה, אתם יודעים מה? החזר על זה שאתם נטשתם אותי. אוקיי, סבבה. מי נטש אותך? מה, אני הגעתי עד לשם? מה? כן, גם לי זה קרה, תתמודדו. פאק אוי. יו. יאללה, משימת חיסול ליהב. פי, או. No. נכון, זה. Nope, I'm the best player in here, so fuck you. או, יורים עליי בעצם. זה שלך רק זה- 50 זה חמוד, הוא יורה עליי. איזה אוי, חרא הוא. so cute. אוי, it's so cute, הוא חושב שהוא יכול עליי. אני בת 15. מה? נתקעתי בחומה. תמיד חשדתי. כן, זה... או, אף אחד לא- פאק, נו איך יוצאים מכאן? כל הזמן הזה הייתי נערה בת 15. כל הזמן הזה? כל הזמן הזה. שאכפת לי. אין לי כוח, איך יוצאים מכאן? או, נתקעתם? לא, כן. הנה, אני עוד מצאתי את הדרך, בוא. I found a way, I found a way. לא! לא. פאקינג דרייק שיל- וג'וש. אני אוהב דרייק וג'וש. גם אני אוהב דרייק וג'וש. אני אוהב, אבל אני כל כך אשמע את השיר שלהם. כן. If you, אוי אתם, זה כל כך חמוד. אתם באים אליי, אתם רצים, זה כזה חמוד, אני עולה. אנחנו רצים להשמידך. קדימה, למי יש את הפיוז? לי. זה לא משנה כבר, כי התקנתי אותו. רגע. Wait for me guys. לא אל מחכים, תחכה לו. מה תעשה? מה אמרת? איפה מה אתה? תעשה? למעלה. לא חיכינו לך. איך הגעתם לפה? כי לא, יש מעלית. תחמושת? תחמושת? לא, צריך לקנות מגן. איפה המעלית? פשוט תקנו את המגן הכי חרא ואז תמכרו אותו. איפה זהו. המעלית? מה זאת אומרת? my first shield זה הכי גרוע? לא. כן, איפה המעלית? פשוט, אוקיי, פשוט אני מוכר את השריון שהרגע קניתי. רגע, דקה, אני יכול למכור דברים, שכחתי. אני בוא מוכר. נראה יותר... איפה המעלית? המעלית, איפה היא? יש את המתג הזה שמופיע בירוק, נכון? זה המעלית. כן! זה הכל? אני אשמור את כן. הסנייפר. בייסיק רפיטר, אני לא חושב... אני מכרתי הרבה דברים. דקה, אני לא יודע, אני צריך לעשות השוואה, אני לא יכול סתם... לא, אני מכרתי הרבה דברים, זה לא ממש משנה לי. אז כאילו לא יודע, אני לא משתמש כל כך בסנייפר. הבנתי. נשמור את זה... אני מכרתי גם את הסנייפר כי, אתה יודע, זירו הוא דמות מושלמת לסנייפינג. אני לא כל כך אוהב סנייפינג, האמת. אני יודע שהיא דמות טובה, אבל אני לא מת על סנייפינג. אתה רוצה להיות יותר מיילה? כי יש את הזה של הבקסטד. אני אוהב להילחם רגיל עם נשקים. רגע, אז- איזה מגן קנית? אני קניתי ואז מכרתי אותו כדי להשלים את המשימה. כי יש לנו מגינים הרבה יותר טובים. לקנות מגן? צריך לקנות לא, ואז למכור? לא צריך לקנות יותר מגן. דקה, לא צריך לקנות יותר מגן. זה העניין. מכרתי, הנה. כן. אז זה באמת לא היה הגיוני לעשות את זה, כי אם כבר קניתי אחד ומכרתי, השלמתי את המשימה בשביל כולנו. רגע, אתם לא צריכים לעלות להשתמש במעלית, אני פשוט קפצתי. דקה, אני בוחר איזה נשק. מצחיק זה אין פול דמג'. לא, אז כאילו, גם בלודינג סקרין אומרים את זה, הוא כזה You have no fall damage, no matter the height. ג'רונימו! אבל זה מוזר כי בבורדרלנדס 1 היה. אז כנראה שינו משהו, בגלל זה הוא יותר טוב גם. אסף כל הדרך שמה. היי,
מה זה? היי, אופרסט פייטר. אני שומע כלב וקולות ברקע. לי אין כלב בבית, אז כאילו... רגע, יש עוד משימה, בואו. יש עוד משימה שמה. בואו אחריי. יש עוד משימה שמה שפספסנו. רגע, אבל צריך לאשר את המשימה, לא? לא, אז נאשר את השניהם ביחד. kill 2 stones with 1 bird. נו, מי מרשה רגע? נראה לי אצל אסף. מה אני? אצלך זה חייב להיות, כי אם רון שאל סימן שזה אצלך. או שרון בעצם רוצה לגרום לנו לחשוב. לא. Blood of guns, bitches! אוקיי. כן, אני מכיר איך כל מותג איך כל... אוקיי, אז אנחנו נעצור. נשק... אנחנו נעצור כאן, לפני שאנחנו נגע על קלאפטראפ. עברו 20 דקות. אתם לא רוצים לסבול עוד. טוב. אוקיי, see you later, bitches.